איך קוראים לך? מה? איך קוראים לו? אוריאל. אוריאל, איזה שם יפה. אני לא עושה לך כלום, בוא, תשב יפה. מה קרה לאוריאל החמוד שלנו? אתה רוצה לספר לי או אמא? טוב, אבא, אתה מגיע איתנו? יש לך תעודת זהות משהו? אני אומר, זה פתחנו מה הייתם הכי פחות מצחיק. מה התפקיד שלך? כאילו, אתה נהג ופרמדיק? אני לא, אני לא פרמדיק, אני חובש 14 שנים כבר. ונהג אמבולנס, נהג אמבולנס במשמרת, הוא בעצם המנהל של האירוע. ברמת העיקרון ביום יום. סיימנו כזאת קריאה, זה לא כזה, יאללה, מצינו הביתה. במשמרת של 8 שעות. מה זה משמרת? כאילו יש משמרות גם חוץ מהיום יום? משמרת, חוץ מהיום יום שאנחנו יוצאים למקרים, אנחנו למשל פעם בשבועיים עושים משמרת. מגיעים משעה 3 עד שעה 11-12 בלילה, ממקרה למקרה, איפה שצריך אותה אנחנו באים. בא לי לדבר על מה שהיה פה עכשיו. הגענו לשכונת רמות, שכונה חרדית, והגיעו עוד ארגון, עוד חברים מארגון אחר. והיתרון שראיתי שסיימתם את זה מאוד מהר, כי היה לכם את השפה עם הילד, עם האבא החרדי, עם האמא שמאוד שמחה לכם, שכאילו... זה יתרון שאתה מרגיש כאילו בתור חרדי אל חרדי שיש פה את ה... ללא ספק. ייעול. ללא ספק. היו לי מקרים מזוהים שהגעתי בשבת למקרה. יושב בן אדם עם כאבים בחזה באמצע התקף לב. ואנחנו רואים התקף לב בוודאות. מגיע צוות של, של, של אמבולנס, מגיע אחר כך טיפול נמרץ. ואנשים לא דתיים, ואומרים לו, אתה צריך להתפנות לבית חולים, אתה באמצע התקף לב. והוא אומר, לא, שבת, לא שבת. אומר לך, תקשיב, אדוני, זה פיקוח נפש, אתה חייב. אומר, לא, לא, רגע, זוזו שנייה, איפה האום של איחוד הצלה? שואל אותו, מה אתה אומר? מבחינת הסמכות הרפואית, או הרבה פחות מכולם, או אין פרמדיקים, רופאים, הוא לא רוצה לשמוע מה הוא אומר. מה אתה אומר, האום של איחוד הצלה? אני צריך להתפנות או לא צריך להתפנות? הוא אומר, אני חייב, אתה חייב. חייב? מתקפל, יאללה, מתפנים. איפה הסנדוויצ'ים? הייתי מקודם, הבאתי מוגה לילד. אמא שלו הביא, אנחנו רק רצינו גם, אבל לטעום, אבל הוא לא הסכים. אין ספק שיש איזושהי כימיה טבעית בין אנשים, אם מגיע למגזר חרדי, וזה גם הרבה ניואנסים. אפילו שצריך להגיד, זה לא ארגון שהוא חרדי. נכון, יש לנו מתנדבים, יש לנו דתיים, חילונים, גברים, נשים, יש הכל באיחוד הצלה, וכל אחד מעניק טיפול בצורה מלאה, ללא הבדל של גזע, דת ומין, ומעניקים ומצילים חיים לכולם, כי בהצלת חיים אין גבולות ואין הבדלים. אבל אין ספק, כשאתה מגיע למקרים, יש ניואנסים. סתם לצורך העניין, אנחנו פוגשים את זה הרבה. מגיע צוות שהוא לא דתי, מגיע לבית של מישהו בשבת, רוצה לזה, מדליק את האור. עכשיו, לצורך העניין, החולה נשאר בבית בסוף, אבל האור נשאר דלוק. הצוות לא מבין את הניואנסים האלה. אנחנו כאנשים חרדים יודעים שיש דקויות של צניעות. ואם אנחנו נוסעים מהר מדי, ומישהו מהצוות לא רוצה להירדם, אז הוא שם את זה. אתה יודע מה הכי מצחיק? פעם ראשונה, בוא נבוא לאירוע, אתה תבוא ככה עם הזה. נראה, אוקיי, חברים, איפה זה? אוקיי, מה שיש לך זה... צריך לתוח לפתוח. היה לנו לפני שבועיים, שלוש, מקרה של אישה שרצתה להתפנות דווקא איתנו, למרות שאנחנו גברים, והיה בצוות של מד"א, היה שם אישה. עדיפה להתפנות איתנו, כי אנחנו נשמור על ענייני האיחוד וכל הדברים לאורך כל הפינוי וכל מה שצריך. אנחנו מבינים את זה, אנחנו יודעים לדבר באותה שפה, ויש תקשורת. חלק מהקהילה. כן, ברור. אני חושב שבגדול עשיתי פה נסיעה אחת, הבנתי את הרעיון. אני רוצה להתקדם. אז מה אני יכול ללמוד פה? אני באתי יכול ללמוד. איך עושים חסד מכל הלב? לא, אני צריך משהו מעשי. לא מעשי? זה החלק הכי משעמם. שכאילו נגמר כל האקשן, מכניסים את כולם, מכניסים את הילד, את ה... מה איתכם? שרדתם? אמרתי, בדיוק באתי להגיד, זה חלק המשעמם. אתה תמיד כזה סומך על האמבולנס שיש בו הכל וזה. לפני כל משמרת, יש לנו טופס מיוחד, אנחנו עוברים מסמך, שורה, בודקים שיש גם בתיק וגם בתוך התאים את כל הציוד. אם אין, לא מתחילים את המשמרת. יאללה, אפי, בוא נמדוד לך קצת לחזדה. זהו. יאללה, אנחנו מתחילים. אפי, אתה צריך להיות בשקט. אתה מחזיק את זה. אתה רוצה לשמוע את זה פעם? מעניין אותך לשמוע? שומעים באמת? כן, כן. אני יותר מתחבר לדופק מזרחי. אחי, אני לא שומע שירת נשים. תעביר. אנחנו בדרך למקרה של בן אדם שנחנק. וואי, לא, לא, לא. אנחנו הולכים לחנק עכשיו? וואי, חנק זה מלחיק. המקרה בוטל, הבן אדם... המקרה בוטל? מה הבן אדם?
חזר לעצמו ולא צריך. איזה מבאס אבל? שבסוף הוא יסתדר? אפי, מה אתה מרגיש? אני לא צוחק איתך, אתה נוהג כמו חולה נפש. ועכשיו איך אתה מרגיש? בסדר, זה נאדם נחנק, אז יש פה אנשים באמבולנס, ראית מה עשית לי? בוא ניקח אותו ישר למיון. אתה תמיד לא מדבר לעניין או שרק הפעם? אני לא יודע, אני חלש, אני חייב. אתה גם חלש? נראה לי אנחנו נחדיר לך נוזלים. לא, לא נוזלים, לא. היה כיף, אנחנו חוזרים הביתה, אבל הבחורים האלה נשארים פה לעוד שעות, ימים, שנים של עשייה ושל נתינה אחד לשני. לילה טוב. מישהו יכול לחבר את האור? תגור את הדלת. יכול לגור את הדלת?